היום אנחנו נלמד על בעיות ערך קיצון וסכום של שני מספרים. אז דבר ראשון, כששואלים אותנו שאלה, אנחנו צריכים לקרוא אותה ונראה מה רוצים. הסכום של שני מספרים הוא 10. א', מצא צריכים להיות שני המספרים כדי שסכום הריבועים שלהם יהיה מינימלי. אז קודם כל נגדיר את המספרים שלנו על ידי ה-X. המספר הראשון, נגדיר אותו ב-X. המספר השני, מכיוון ששני המספרים ביחד הם 10, הסכום שלהם הוא 10, לכן המספר השני יהיה 10 מינוס X. אלה שני המספרים. נסמן אותם א' וב'. ועכשיו שואלים אותנו מה צריכים להיות שני המספרים כדי שסכום הריבועים שלהם. סכום הריבועים זה אומר שאנחנו מעלים בריבוע את המספר הראשון ומעלים בריבוע את המספר השני, ומצרפים אותם ביחד. זה סכום, סכום הריבועים. אז המספר הראשון שאנחנו מעלים אותו בריבוע יהיה x בריבוע. המספר השני שאנחנו מעלים אותו בריבוע זה 10 מינוס x בריבוע. מה שנשאר לעשות, קודם כל, זה לפתוח את הסוגריים ולייצר משוואה. נסדר את זה יפה. יפה. עכשיו, כדי למצוא את התשובה למה שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים להפוך את מה שמצאנו עכשיו לפונקציה. המושג להפוך לפונקציה בעצם להוסיף לזה בהתחלה את ה-y. y שווה 2x בריבוע מינוס 20x ועוד 100. ועכשיו, מכיוון שמדובר בבעיות ערך קיצון, אז אנחנו מדברים על כמו למצוא נקודת קיצון בפונקציה. לכן אנחנו גוזרים ומשווים ל-0. בואו נגזור. הנה, זו הנגזרת שלנו. ונסמן אותה בתוך מלבן. מצוין. ועכשיו אנחנו צריכים, כמובן, להשוות את הנגזרת ל-0. בואו נשווה את הנגזרת ל-0. קיבלנו ש-x שווה 5. התשובה שלנו היא 5, אבל אנחנו רק רוצים לוודא ששאלו אותנו בשאלה, כדי שסכום הריבועים שלהם יהיה מינימלי, אנחנו רק רוצים לוודא שזו אכן נקודת מינימום. כדי לוודא שזו נקודת מינימום, אנחנו נעשה את הטבלה שאנחנו מכירים. הטבלה שאנחנו מכירים מורכבת מ-x ומהנגזרת. בואו נציב בפנים את המספר שלנו 5, אנחנו יודעים שבנגזרת זה יהיה שווה ל-0, נציב אחד לפניו, אחד אחריו, ונראה מה קורה כשאנחנו מציבים בנגזרת שלנו. אז אם אני מציב 4 בנגזרת, אנחנו מקבלים 4 כפול 4 מינוס 20, קיבלנו 16 פחות 20 זה מינוס 4. לא כל כך מעניינת אותנו התשובה, אלא בעיקר מעניין אותנו הסימן. מינוס, לכן אנחנו מסמן את זה כיורד. ונציב עכשיו 6 בנגזרת, קיבלנו 4 כפול 6. התשובה היא 4. שוב, לא מעניין אותנו המספר, מעניין אותנו התוצאה, אם זה חיובי או שלילי. ומכיוון שאנחנו רואים שלפני זה יורד ואחרי זה עולה, זו נקודת מינימום, שזה בדיוק מה שביקשו מאיתנו. זה היה סעיף א'. מצאנו שהמספר הראשון הוא 5, זה ה-X. והמספר השני, אני חוזר לפה, ה-X הוא 5, לכן זה המספר הראשון. המספר השני זה 10 מינוס 5, שזה המספר השני, גם כן 5. שני המספרים שלנו, המבוקשים הם 5 ו-5. ועכשיו רוצים שנמצא בבית את סכום הריבועים המינימלי של שני המספרים. בעצם אנחנו צריכים להציב את זה בפונקציה שלנו, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. אני אציב
אני מזכיר לכולם, הפונקציה שלנו זה y שווה 2x בריבוע מינוס 20x פלוס 100. נציב 2 כפול 5 בריבוע מינוס 20 כפול 5 ועוד 100. וזה תם התרגיל.